תגידו, אם הייתם צריכים לשלם על החדשות, עדיין הייתם צורכים כל כך הרבה מהן? הניסוי הזה קורה ממש בימים אלה בארצות הברית. CNN היא אחת מרשתות הטלוויזיה הכי גדולות בארצות הברית. היא השלישית בגודלה אחרי פוקס ו-NBC. יש לה רק בעיה אחת. היא לא ערוץ פתוח, היא מופיעה רק במסגרת חבילות כבלים. רק שהאמריקאים קונים פחות ופחות כבלים ועוברים יותר לסטרימינג. ולכן מספר הצופים של CNN נמצא בירידה. ולכן גם ההכנסות שלה. מה עושים? ב-CNN חשבו וחשבו וחשבו, ובאו עם מודל. אנחנו נעשה את הנטפליקס של החדשות. הם קראו לזה CNN פלוס, וזה חדשות בסטרימינג איפה שאתם רוצים, מתי שאתם רוצים. והם תכננו להשקיע בזה $1 מיליארד ב4 שנים. הם הביאו טלנטים ושילמו להם ויצרו תוכניות, והכל תמורת $5 בחודש. יאללה, תבואו, תקנו, תעשו מנוי. יש רק בעיה אחת. בארצות הברית יש יותר מ-300 מיליון אנשים. כמה מהם לדעתכם עשו מנוי ל-CNN פלוס בשבועיים הראשונים שהדבר הזה קיים? התשובה היא 10,000. 10,000 אנשים באומה של יותר מ-300 מיליון. מה שאומר שאולי רוב מוחלט של האמריקאים לא רוצים לשלם על החדשות שלהם. עכשיו, ב-CNN עושים חשיבה מחדש, וכנראה יקצצו מאות מיליונים מהסיפור של הדבר הזה, ואולי כל ה-CNN פלוס הזה ימות בתוך שבועות ספורים. לדעתי האישית, אם החדשות היו עולות כסף, אנשים היו צורכים פחות מהן. ועכשיו אנחנו צורכים כל כך הרבה חדשות, בעיקר בגלל שזה בחינם. אבל האמת היא שאני לא יודע. אני אשאיר את השאלה הזאת פתוחה לכם. היי, אתם על משחקי הכיס, אני שאול אמסטרדמסקי. הערב בתוכנית שלנו, אילן מאסק כנראה קונה את טוויטר. מאסק הוא אחד האנשים העשירים ביותר בעולם, אבל גם אחד הצייצנים הפעילים ביותר שיש בטוויטר. היום הוא צייץ את ההצעה שהוא הגיש לרכוש את הרשת החברתית הפופולרית טוויטר, תמורת יותר מ-40 מיליארד דולר במזומן. מה הסיכוי שזה באמת יקרה ומה תהיה המשמעות אם כן? עוד מעט נבדוק. תכף גם נבדוק איך באמת מודדים את מדד המחירים לצרכן, האם הוא בלוף אחד גדול שלא משקף באמת את יוקר המחיה, ואיך הוא מודד את השינוי במחירי הדירות. אחרי הכל, מחר יפורסם המדד של חודש מרץ, ונדע כולנו עד כמה יוקר המחיה פה יתייקר עוד יותר. וגם, אתמול סיפרנו לכם איך ההתייקרות במחירי החיטה עלולה לטלטל את מדינות המזרח התיכון. הערב נספר לכם כיצד משבר המים מטלטל את רצועת עזה כבר עכשיו. וכל סיפור כזה עלולה בסופו של דבר להיות גם משמעות ביטחונית. ובסוף, ממש בסוף התוכנית, גם מילה אישית ממני. אבל אנחנו מתחילים במקום אחר לגמרי, בנמל התעופה בן גוריון, שם פחות או יותר כל הישראלים שיש מנסים לברוח מפה שנייה לפני ליל הסדר. בואו נגיד עכשיו ערב טוב לכתבנו דניאל אלעזר, שנמצא בנתב"ג. כמה נוסעים מנסים לצאת משם היום? כן, שברו סי שאול, חיכו לתמונות האלה. אתה זוכר שהיה פה רק כמה התגעגעו לכל האנשים, אז היום תיקח את המספרים שהיו לפני הקורונה ב-2019, ואנחנו מדברים על משהו כמו 72 אלף נוסעים שעוברים ביממה הזאת בנתב"ג, 450 טיסות נכנסות ויוצאות, תורים שהחלו משעות הבוקר המוקדמות, 5:30 לפנות בוקר, זה היה הפיק בעיקר שאפשר היה לראות כאן את מרב האנשים שהקדימו כי הלחיצו את כולם, חלק הגיעו 4-5-6 שעות אפילו לפני הטיסה שלהם. הבעיה שכל עמדות הצ'קין בכלל היו סגורות, ואז זה מה שיצר את כל הצוואר הבקבוק הזה כאן בנתב"ג, את העומסים הבאמת כבדים, שאומנם את הבידוק הביטחוני עברו יחסית מהר, אבל חברות התעופה למעשה לא פתחו את העמדות שלהם, וכך יצא שהיה כאן תורים על גבי תורים. תוסיף את זה שחלק מהמדינות עכשיו עדיין מחייבות בבדיקות קורונה, אז גם זה כמובן מעט את כל התור. אתה יכול לראות כרגע יחסית בשלב הזה, אם ניסים הצלם שלנו יפנה קצת את המצלמה, כרגע המצב יחסית רגוע בנתב"ג, עדיין נראה עמוס, אבל ככה נראה רגוע, כן, בהשוואה לשעות הבוקר המוקדמות, אבל גם עכשיו אתה רואה את כל הישראלים שפשוט בורחים לכאן לכל מיני יעדים פופולריים עכשיו בפסח, אותם יעדים, יוון, ארצות הברית, טורקיה, כן. איטליה, משפחות שמחליטות לעשות את החג, והעומסים האלה גם קורים בהתחשב בזה שעדיין יש מחסור מאוד חמור בעובדים בנתב"ג, חברות שמנסות לגייס שהוציאו את העובדים לחל"ת. עכשיו אנחנו למעשה כל הנושאים משלמים גם את המחיר בזמני המתנה ארוכים. דניאל אלעזר כתבנו בזמן התעופה, אנחנו מתנצלים ששלחנו אותך לשם מבלי שאתה יכול לטוס לחול. תודה רבה לדיווח הזה ושיהיה חג שמח.
אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה ממש, ואחריה, מחר יתפרסם מדד מחירי הדירות, ונדע בכמה הן התייקרו בשנה האחרונה, ובחודש האחרון בפרט. נבין למה מחירי הדירות בנפרד מהמדד הכללי, ואם יש פתרון למשבר הדיור. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. התחזית בחסות. ווסטינגהאוס, מותג מאווררי תקרה אמריקאי. ווסטינגהאוס, השקט שלכם. התחזית בחסות. ווסטינגהאוס, מותג מאווררי תקרה אמריקאי. ווסטינגהאוס, השקט שלכם. מי יודע מה קורה מחר בערב? ליל הסדר! הגענו קצת מוקדם, לא? לא, אנחנו הגענו בשביל הערב, אחרי החדשות, זהו זה. הערב, אחרי החדשות. זהו זה. זהו זה. די, די, אינו, די, די, אינו. די, אינו, די, אינו, די, אינו. היי, אני יעקב, מה קורה? ביי, אני רחל, לא קורה ולא יקרה. היי. מי אתה ואיפה אפשר לארוז אותך למתנה? דיברתי בדיוק למי לאחותי? אתה רוצה שאני נגב לך את הזיעה עם הגבת או עם הלשון? יואו, מה קורה פה? בינתיים לא הרבה, אבל אם תלכי כל העסק יתקדם יותר מהר. היהודים באים, מוצאי שבת 9:15, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. You are shot, no, I want you here. I need you with me. תמר, את מוכנה? שלום תמר, שמחה לראות אותך שוב איתנו. Soon we'll be on our way to Vancouver, just you and me. Come on, did you go back to them? טהרן, עונה חדשה, 5 במאי, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. זה לא סופר! זה מיני סופר! מיני סופר אלונית, בתחנות דור אלון בפריסה ארצית. איזה כיף להסתובב יחף. תקעצור, לא מתקרבים למכשירי חשמל יחפים. חברת החשמל. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. גאטו נגרו, יין דרום אמריקאי אמיתי. גאטו נגרו. בחג הפסח הזה, לפני שיוצאים לארוחות החג או למפגשים המשפחתיים, עושים בדיקת אנטיגן ביתית כדי לשמור על המבוגרים, על האנשים בסיכון וגם על עצמנו. חג פסח שמח. מחר לשכה המרכזית לסטטיסטיקה תפרסם את מדד המחירים לצרכן לחודש מרץ. וכולנו נדע עד כמה המחירים פה התייקרו בחודש האחרון, עד כמה המלחמה באוקראינה השפיעה על המחירים, וכל מיני דברים כיפים מהסוג הזה. המון עיניים נשואות לפרסום הזה של הלמ"ס, כי מדד המחירים לצרכן קובע המון דברים. אם קצב עליית המחירים גבוה מדי, זה יחייב את בנק ישראל להעלות את הריבית עוד יותר, מה שישפיע על המשכנתא שלכם ועוד מיליון דברים. וחוץ מזה, המון המון דברים צמודים למדד. הפנסיה שלכם, קצבאות הביטוח הלאומי, קצבאות אחרות, אגרות החוב של הממשלה, מלא מלא דברים. ובתקופה כמו זו, כשהמחירים עולים מאוד הרבה ומאוד מהר, המון אנשים מרגישים שמדד המחירים לצרכן לא באמת משקף את יוקר המחיה, שיש פה איזה בלוף, שהמדד לא יודע למדוד, שהמחירים עלו הרבה יותר מזה. ובדיוק בשביל זה, יש את הפינה שלנו, מושג ביום. אז אחת ולתמיד, האם מדד המחירים לצרכן הוא בלוף? מה הוא באמת מודד ומה הוא לא מודד? אז ככה, מדד המחירים לצרכן כשמו כן הוא, הוא מודד את המחירים של מוצרי צריכה. מה שאומר שהוא לא מודד, דברים כמו ניהול, דמי ניהול בפנסיה, או עמלות של השקעות במניות, או חומרי פלדה לבניין. כי כל הדברים האלה הם לא מוצרי צריכה. את המחירים של איזה מוצרים המדד כן מודד, אז נגיד טוסטרים או חמאה, הכל עד לרמת הצלחות חד פעמיות שאולי קניתם לחג. כל חודש, כמו שעון, הלמ"ס מודדת את המחירים של סל מוצרים אחד ענק, שמכיל בערך 1,500 מוצרים.
היא בונה את סל המוצרים הזה על בסיס סקרים אחרים שהיא עושה, בשביל להבין איך נראה סל המוצרים הממוצע של משפחה ישראלית ממוצעת. העניין הוא שסל המוצרים הממוצע הזה הוא לא סל המוצרים שלכם. ככה נראה סל המוצרים הזה מלמעלה. הסעיף הגדול ביותר הוא סעיף הדיור, וזה טיפה אירוני, כי זה נורא נורא קשה למדוד את מחירי הדיור. אנשים הרי לא קונים דירה כל חודש, הם קונים דירה פעם ב... איך מודדים את זה כל חודש? אחרי שהמון סטטיסטיקאים שברו על זה את הראש, הוחלט בסוף שנות ה-90 לכלול במדד לא את מחירי הדירות עצמם, אלא את מחירי השכירות. בואו נודע על האמת, זו קצת בעיה, כי 60% מהישראלים לא גרים בכלל בשכירות, ומחירי השכירות לא מזיזים להם כהוא זה, ולא משפיעים בשום צורה על סל הצריכה שלהם. וזו באמת אחת הביקורות הכי גדולות על המדד, שהסעיף הכי גדול בו נמדד בצורה של לאו דווקא משקפת את סל הצריכה של רוב הישראלים. הסעיף הבא בגודלו הוא סעיף תחבורה ותקשורת, כלומר כל דבר מדלק ועד הסמארטפון שלכם. הלאה, הסעיף הבא הוא סעיף המזון, לא כולל פירות וירקות, זה בא אחר כך. פה נכנס הכל, מקופסאות שימורים של סרדינים ועד לקורנפלקס מלא בסוכר. וגם במקרה הזה, הרבה ישראלים מרגישים כאילו השינויים במדד לא באמת משקפים את הסל שלהם, וזה די נכון, אתם באמת קונים סל אחר ממה שהמדד מודד, אבל המדד לא אשם בזה, הוא מודד את מה שהוא מודד. את הסל הממוצע של הישראלי הממוצע. וככה יש עוד המון המון סעיפים ומוצרים שביחד מרכיבים את המדד. הקורונה דרך אגב מאוד אתגרה את המדידה של כל המחירים האלה, כי בבת אחת סל הצריכה שלנו השתנה לחלוטין. פתאום לא נסענו לחול, לא יצאנו למסעדות, לא נסענו בתחבורה ציבורית, פשוט ישבנו בבית. והלמ"ס נאלצה לשנות כמעט בבת אחת את הרכב סל המוצרים, ואז להתחיל לשנות אותו בחזרה ברגע שיצאנו מהסגרים. חתיכת אתגר. אוקיי, אז אם הלמ"ס מודד, אם הלמ"ס מודדת איזה סל ממוצע, שלא בהכרח משקף את הסל שלכם, אולי לגמרי מפספסת, אולי למשל עבור העניים, הצריכה השוטפת שלהם התייקרה הרבה יותר מאשר עבור העשירים. העניים למשל מוציאים יותר מהצריכה שלהם על מזון, אולי עכשיו הם חוטפים אותה בענק. אז זהו, שאת זה הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה דווקא כן בודקת, והתשובה היא שאין הבדלים גדולים שם. הנה, תראו, אם כבר, הסל הממוצע של משפחה עשירה התייקר טיפה יותר מאשר הסל של משפחה ענייה, כי גם אם המזון למשל התייקר קצת יותר עבור משפחה ענייה, זה מתכזז עם זה שמחירי הדיור התייקו עוד יותר עבור משפחות עשירות. בשורה התחתונה, המדד הוא המדד. יש בו בעיות, אבל אין בו קונספירציות. הוא פשוט מודד את מה שהוא מודד, ולא מודד את מה שהוא לא מודד. במקביל לפרסום המדד בחר, לשכה המרכזית לסטטיסטיקה תפרסם גם בכמה עלו מחירי הדירות. ויש הרבה מאוד אנשים שמחכים גם לפרסום הזה. בואו נגיד עכשיו ערב טוב לראול סרוגו, נשיא התאחדות הקבלנים. ערב טוב. ערב טוב, שאול. תן לי הערכה בכמה נראה את ההתייקרות של הדירות, כי עוז הירידה לא תהיה שם. להערכתי צפויה הפתעה, הפתעה חיובית. אני חושב שמחירי הדירות לא עלו בחודש האחרון בצורה משמעותית. להערכתי זה יהיה פחות מחצי אחוז. זה עדיין לא משקף את בוא האביב, אנחנו נראה את ההתנהגות של המדד הזה לאורך זמן, אבל אין ספק שהעלייה הגדולה של החודש הקודם, של 2%, קצת מפחיתה מהעלייה הנוכחית. אז אני רוצה לשאול אותך, כי אמרת זה עוד לא משקף את בוא האביב, ראינו שבחודש מרץ ראינו את נתוני המשכנתאות של בנק ישראל, הישראלים שברו שיא במספר המשכנתאות, או סליחה, בשווי של המשכנתאות, לקחו משכנתאות ביותר מ-13 מיליארד שקלים, את הנתונים האלה במחירי הדירות אנחנו נראה עוד איזה חודש, ואז כן נראה את המחירים שוב חוזרים לקפוץ? נכון, המחירים, הקצב נכון להיום הוא אותו קצב שהיה ב-2021, דהיינו בערך ממוצע של 1% לחודש, 12% בחישוב שנתי. אם לא יהיה כאן מפנה משמעותי, בלתי קונבנציונלי במדיניות הממשלה, אנחנו נראה את המשך עליות המחירים. אז זה ממש מביא אותי לשאלה הבאה, כי הזכרת את הממשלה ותשמע, הממשלה די עכשיו מתעסקת בעצמה. היא כבר לא כל כך מתעסקת בשום דבר אחר. כלומר, אתה יודע, שרי הממשלה מוצאים כל הודעות לעיתונות, אבל זה כבר חלק מהקמפיין הבא, לכולם זה ברור. איך חוסר היציבות הפוליטי ישפיע על היכולת של הממשלה להשפיע על מחירי הדיור, ואיך זה ישפיע על מחירי הדיור? לצערי בצורה דרמטית, כי מתחייב היום שינוי במדינות הממשלה, לפחות בכל מה שקשור בנושא של מכרזים על הקרקע. היום המרבה במחיר בקרקע זוכה במכרז, וזה מתדלק את המחירים מחדש, מייצר ציפיות לעליות מחירים שמתממשות בפועל. ומצד שני, עליית הריבית היא גם לא עושה טוב, כי מצד אחד נכון שהיא מפחיתה את הביקושים בגלל המשכנתאות, okay. אבל מצד שני, פוגעת בקבלנים, למה? שמעלה להם את, מצד אחד את עלות המימון,
ומצד שני, גם ההגבלות של בנק ישראל מייצרות מצב שיהיה קשה מאוד להגדיל את הצעד דירות בגלל זה. זאת אומרת, יש לנו פה, בסל הזה של הבנייה, מספר דברים שצריך לוודא שהם קיימים. כמות מספיקה של קרקע, מספיק אשראי, והיום בנקים הגדולים נמצאים על סף מגבלת האשראי שלהם, וכמובן עובדים וכוח אדם. הזכרת את הריבית. בנק ישראל אמנם העלה את הריבית רק ברבע אחוז כרגע, והיא עדיין מאוד נמוכה, אבל הוא כן דיבר על זה שבשנה הקרובה הוא יעלה את הריבית כנראה לאחוז וחצי. אם נגיע לאחוז וחצי, אתה חושב שזה יהיה מספיק בשביל לצנן את שוק הדירות? אחוז וחצי זה יגרום לצינון שוק הדירות בהיבט של צד הביקוש. כן, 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 שאנשים יגידו... אין ספק, אוקיי, אין ספק, לא... אבל הנגיד רוצה ללכת עם ולהרגיש בלי. כלומר... זאת אומרת, הוא אומר שהוא מעלה עכשיו ברבע אחוז, הוא רוצה לעלות באחוז וחצי, אבל לאו דווקא זה יתממש. אני חושב שהנתונים המקרו-כלכליים הם אלה שישפיעו בסופו של דבר על עליית הריבית. למשל, אם מעלים את הריבית, ברור שהשקל מתחזק, כן. ואז זה פוגע בייצוא. וברור לנו שגם בריבית עולה זה פוגע בצמיחה. לכן זה לא פשוט. היום הצמיחה שהייתה בחודשים האחרונים מאז תום הקורונה, היא זו שגרמה כן. לירידה בגירעון, שוק הנדלן אגב, תרם 80 מיליארד שקל. כי זה המון המון מיסים והכנסות למדינה. נכון מאוד. אוקיי, אז בהינתן שאולי נגיע לאחוז וחצי, אבל זה יקרה מתישהו, ובהינתן שהממשלה, הפוליטיקאים לפחות, כרגע מתעסקים בעיקר בעצמם, האם הפקידים, הדרג המקצועי בממשלה, כן יכול לספק את הסחורה גם בתקופה הזאת של דמדומים פוליטיים? בקושי, כי אי אפשר לבצע רפורמה אמיתית שמצקה שינוי חקיקה בכנסת. Mm-hmm. למשל, תקוע עכשיו בכנסת הריווח של מס הרכישה, מה שפוגע בזוגות הצעירים שיכולים לקבל את הפטור עד 2 מיליון שקל, והם לא מקבלים אותו. כן. נדרשים גם שינויים נוספים, למשל, אחד ההצעות שלנו זה שהמדינה תשקיע ברשויות המקומיות, תיתן להם כסף בגין שיפור התשתיות, אנחנו מדברים על סדר גודל של מספר מיליארדי שקלים, בשנה מתוך כן. אותם 80 מיליארד שהמדינה מכניסה, כן. ואם היא לא תעשה את זה, הרשויות המקומות ימשיכו להכשיל את היתרי בנייה, כי לא יהיה להם שום אינסנטיב, שום תמריץ לתת היתרים. ושוב, אנחנו תקועים מזה שההיצע לא גדל. צריך כאן אדם כמו אריק שרון בזמנו, שב-92, בזכותו הוא היה שר השיכון אז, כן. הוא בנה 100,000 דירות בשנה עם כל מיני... החלטות גורפות, קשות, משמעותיות. למשל, הוא נתן רשת ביטחון לקבלנים. נכון, הוא אמר, אם היפה, אם בשוק לא יקנו, הממשלה תקנה. נכון, אגב, ובסוף לא קנו את דירה. נכון, והמחירים ירדו בסופו של דבר, וגם היו לזה כל מיני מחירים אחרים, סביבתיים, אנחנו לא ניכנס אליהם נכון. כרגע. ראול סרוגו, נשיא התאחדות הקבלנים, תודה שבאת אלינו וחג שמח. חג שמח. אז אילן מאסק רוצה לקנות את טוויטר במזומן ביותר מ-40 מיליארד דולר. כאילו אנחנו מדברים על איזו חנות מקולת שכונתית. האם זה יעשה טוב או רע לחופש הביטוי כשכל הכוח הזה ירוכז בידיים של איש אחד? הנה הכתבה שלך. המיליארדר אילן מאסק, אחד מהאנשים העשירים בטבל, הגיש בקשה רשמית לקנות את הרשת החברתית טוויטר. את כולה, 100% ממנה, במזומן. Boom! Breaking news. Elon Musk offering to buy Twitter for $54.20 a share. We said, what's he going to do now? Go home or go big? And we now know he's going to go big. מאסק הוא משתמש טוויטר כבד. יש לו כמעט 82 מיליון עוקבים, והוא ידוע בציוצים המשוחררים שלו, שחלקם לעתים מוזרים ביותר. לפעמים אגב, הציוצים שלו מריצים מניות, או מטבעות קריפטוגרפיים, ציוצים שגרמו לו להסתבך עם רשות שוק ההון האמריקנית. יש מי שיגידו שהוא הטרול הגדול והעשיר בעולם. Look, I know I sometimes say or post strange things, but that's just how my brain works. To anyone I've offended, I just want to say... I reinvented electric cars and I'm sending people to Mars in a rocket ship. Did you think I was also going to be a chill normal dude? לקראת סוף חודש מרץ, מאסק צייץ בטוויטר. חופש ביטוי הוא חיוני לתפקודה של הדמוקרטיה. ואז הוסיף שאלה לעוקביו. האם אתם חושבים שטוויטר פועלת לפי עיקרון חשוב זה? הוא אף הוסיף ציוץ, היזהרו בתשובות שלכם, לסקר הזה תהיה השפעה מכריעה. This is a man who adds a ton of value to everything he touches, whether it's Tesla, Dogecoin, or in this case, whether it's Twitter for that matter as well. This is going to be about freedom of speech. And Elon Musk's interpretation of freedom of speech versus, say, currently what's going on internally at Twitter. Does he push arrow
יותר משני מיליון אנשים הצביעו בסקר הזה של מאסק, ובה מנו שטוויטר לא פועלת לפי עיקרון של חופש הביטוי לפני הכל. חלקם הציעו לו בתגובות פשוט לקנות את טוויטר. אז זה מה שהוא עשה. לפני שבוע התברר שמאסק רכש בשקט יותר מ-9% ממניות החברה. ביום שבו פורסמה הרכישה, הוצא למאסק כיסא בדירקטוריון של החברה, אבל זה ככל הנראה לא סיפק אותו. There are more questions tonight about the future of Twitter. The world's richest man and largest individual shareholder of the company backed out of plans to join its board of directors, but that means he is now free to expand his stake even further. לפני 3 ימים מאסק הודיע כי הוא מסרב למושב, והיום התברר מדוע. מאסק הציע לקנות את כל מניות החברה בשתי פעימות, תמורת קצת יותר מ-41 מיליארד דולר, משהו כמו 13% מההון הפרטי שלו, בשביל מה שמרגיש כמו גחמה. Twitter closed yesterday in the upper 40s. Early trading has this up around $51 a share. So Elon is actually offering more money for all of this stock than the stock is currently priced at. That means if he wants to do this, he can probably get it done. בהודעה ששלח לרשות ניירות ערך האמריקנית, מאסק כתב כי אחרי שיקנה את טוויטר, הוא ידאג לשחרר את הרשת החברתית, אם כי לא לגמרי ברור מה זה אומר. לטוויטר יש 217 מיליון משתמשים יומיים, יש מצב שבקרוב, אחד האנשים העשירים בעולם יחליט איך, מה ואיפה הם יכולים לצייץ. עכשיו אנחנו נצא להפסקה אחרונה ואחריה. כל הדברים הקטנים שאולי פספסתם היום, מה השינויים הצפויים בוואטסאפ וגם האיחוד המרגש מהסרט עידן הקרח. הפסקה קצרה, תכף חוזר. מי יודע מה קורה מחר בערב? ליל הסדר! הגענו קצת מוקדם, לא? לא, אנחנו הגענו בשביל הערב אחרי החדשות, זהו זה. הערב אחרי החדשות. זהו זה. זהו זה. די דיינו, די דיינו, די דיינו, דיינו, דיינו. אתה אווירה של חופש אמיתי. אתה חופשי כמו הים, והכל זה שלך. באנו כאן בגלל שזה אתגר. ליישב את השממה. Now we make peace. דיין אמר לנו, רק חמור לא משנה את דעותיו. פטיש על הראש. פינו אותי עם הזבל של השלום. נתנו שמשהו מת. אנשים התחילו לחלות, היו ניסיונות של התאבדות. לא חשבתי שלשלום יהיה מחיר. סיני, בין חלום לצלקות, ראשון ושני, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. צ'זה, קוצ'יני איטליאני, עכשיו בישראל. מגדלי הים התיכון, המקום הנכון בזמן הנכון. גאטו נגרו, יין דרום אמריקאי אמיתי. גאטו נגרו. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. חג הפסח מתקרב, ואיתו ארוחות החג והמפגשים המשפחתיים. חשוב לשמור על המבוגרים, על האנשים בסיכון, וגם על עצמנו. כדי להפחית הדבקה וסיכון, מומלץ לבצע בדיקת אנטיגן ביתית לפני ארוחת החג. חג פסח שמח. חזרנו. חוץ ממיליארדרים שרוצים לקנות את טוויטר, קרו היום עוד כמה דברים כלכליים. הנה 5 מהם שרק רצינו לוודא שלא פספסת. מאיר שפיגלר, מנכ״ל ביטוח לאומי, מונה להיות מנכ״ל חברת החשמל. שפיגלר היה המועמד המועדף על שר האוצר, אביגדור ליברמן. לחברה הכנסות של 22 מיליארד שקלים בשנה, היא מעסיקה כ-11,000 עובדים, ונמצאת בעיצומה של רפורמה גדולה שבסופה לא תהיה עוד מונופול בייצור החשמל. שוק ה-NFT מתקרר. אחת מיצירות האומנות הדיגיטליות הראשונות שנמכרו הייתה הציוץ הראשון בטוויטר של מייסד החברה ג'ק דורסי. הזכויות על הציוץ הזה נמכרו במקור כמעט ב-3 מיליון דולר, אבל כעת כשהציוץ הוצא למכירה פומבית מחדש, ההצעה הגבוהה ביותר עומדת על $6,800 בלבד.
מספר המשרות הפנויות במשק הגיע לשיא כל הזמנים, 150 אלף משרות שמעסיקים מתים לאייש. בצמרת, כמו כל השנה האחרונה, ענף ההייטק. אבל הפעם, לראשונה, דווקא הביקוש למתכנתים ומתכנתות בהייטק קצת ירד ב3%. וואטסאפ הודיע ערב על פיצ'ר חדש, קהילות. זה אומר שאפשר יהיה לקבץ כמה קבוצות תחת קבוצת על אחת. מנהלי קהילות יוכלו למחוק הודעות של משתמשים אחרים, ותוכלו להגיב אוטומטית עם אימוג'י במקום לשלוח הודעה חדשה. יוצאי סדרת הסרטים עידן הקרח יצרו סצנת סיום, שבה הסנאי המפורסם מצליח סוף סוף להשיג את הבלוט ולאכול אותו. הם יצרו את הסצנה אחרי שדיסני קנתה את האולפנים שלהם, ובהמשך החליטה לסגור אותם. רשמית אנחנו באביב, אבל בתכלס האביב פה נמשך 3 שניות, ואנחנו כבר לגמרי בקיץ. הטמפרטורות עולות, וזו הזדמנות להבין מה מצב המים אצל השכנים שלנו ברצועת עזה, ולמה הוא החמיר בשנה האחרונה. בוא נגיד עכשיו ערב טוב לכתבת התחום הפלסטיני, נורית יוחנן. שלום, ערב טוב. אז מה מצב המים בעזה? אז נתחיל מהבסיס, שהוא מה מצב המים בעזה, נאמר בעשור האחרון, והוא עגום מאוד גם ככה. אם נוכל לראות את הנתונים על המסך, אז קודם כל המים שעזה מצליחה לספק לעצמה, הם מספיקים ל-85% מהאוכלוסייה. זאת אומרת, גם ככה תמיד המצב הוא של מחסור. המים, מאיפה מביאים את המים? מביאים את המים משני מקורות, בעצם ממקור עיקרי אחד, כמעט 80% מאקוויפר החוף, זאת אומרת, מים שאובים מי תהום, שהם לא ראויים לשתייה. זאת אומרת, שואבים אותם, ואז הם מלוכים מדי, וצריכים לעבור איזשהו תהליך של התפלה, אם רוצים שהם באמת יתאימו לשתייה ולבישול, כדי שבני אדם יוכלו לצרוך אותם. אחרי זה יש גם עוד 3 מכונות, מתקני התפלה של מי ים, ועוד קצת מים שעזה מקבלת מישראל, מחברת מקורות. כלומר, רוב מוחלט של המים שהעזתים שותים, כן. הם מים מקומיים, לא מים שהם... נכון, ורוב המוחלט של המים שהם שותים, זאת אומרת, המים האלו מגיעים לברזים, ואנשים משתמשים מהם, פשוט לא עומדים בסטנדרטים של ארגון הבריאות העולמי, וזה מביא למצב שהמים גם לא סדירים, זאת אומרת, גם לא תמיד יש מים בברזים, פשוטו כן. כמשמעו, וגם מה שיוצא לא ראוי לשתייה. אוקיי, אם... אז זה את אומרת היה המצב... כן, ואני רוצה להראות לך עדויות של תושבי עזה על הנושא הזה בדיוק בשבועים האחרונים. في البيوت لا تصلح المياه للاستعمال آدمي ولا للطبيخ ولا للشرب ولا أي حاجة فبضطر الناس يجي يعبوا من هان من الأعباب المساجد والسبيل زي هيك لأن هذه عن نوع ما بيعمل شاي بيشرب مية بطبخ بعاني أكبر معاناة في المية المية بتجي ناس كل أسبوع بتجينا يوم وقطرات اقل من ربع ساعه نص ساعه وبتقطع وبتجينا ملوثه احنا لا عارفين نجلي ما كره بالزمان الاخرون אז בזמן האחרון, מה שקורה זה כמה מגמות. זאת אומרת, בכל מבצע, וגם במבצע האחרון שהיה בשומר החומות, יש נזקים למערכת הביוב, לסינורות של מים שמביאים מים לבתים, למתקני התפלה, גם אם לא נזק ישיר, נזק היקפי, פשוט צריך אחרי זה להיכנס ולתקן את אותם מכשירים, מתקנים. ובגלל שיש הגבלות עדיין, מאז שומר החומות, בעצם הגבלות על כניסה של חומרים שהם, מה שישראל מכנה דו-שמושיים, זאת אומרת, יש חשש שהשתמשו בהם לטרור, פשוט אי אפשר לתקן את אותם מתקנים וצינורות. יש גם מחסור בכסף פשוט בשביל לתקן אותם, כי התרומות לרצועת עזה בכלל ירדו מאז משבר הקורונה, זה עוד מתוסף. וגם דבר שעולה כל שנה גם עם העונה, וגם פשוט כל חודש נולדים עוד תינוקות בעזה שצריכים לשתות עוד מים, ולכן המחסור הזה מגיע. אני שוחחתי עם בחיי ברשות המים, שגם מסביר את הסיפור הזה ואומר, בסופו של דבר, הנזק גם יהיה זיהום של מים, וזה גם יגיע לישראל. goes to the sea, then the drop of water and sewage does not know border, will go directly to the Israeli side. So we hope that we can work together in order to abandon any pollution to the Mediterranean. יש איזשהו שיתוף פעולה ישראלי עם הפלסטינים ברצועת עזה בעניין הזה? אז יש שיתוף פעולה מסוים, זאת אומרת, כן ישראל מעביר המים, וכן יש איזשהו קשר, דווקא רשות המים בעזה כן מנהלת קשר עם ישראל בנוגע לתיקון, אבל ראינו, יש מגבלות ויש פשוט מחסור תמידי מים, שמביא לסיטואציות שאנחנו מכירים שלא רואים מחוץ לעזה, אנשים קונים מים במחלים, וככה זה נמשך. נורית יוחנן, כתבת התחום הפלסטיני, תודה רבה על הסיפור הזה. תודה. מאז שאלון הפך לאבא, הוא לא מפסיק לחשוב על גלי החום, השיטפונות והאסונות הטבע שהבן שלו ייאלץ להתמודד איתם בגלל שיצרנו משבר אקלים. אז הוא יצא לבדוק איפה הכי כדאי לגור בישראל כדי להתגונן מהאפוקליפסה שבדרך, וגם מה הפוליטיקאים מתכננים לעשות עם כל זה. הכל בפרק הראשון בסדרה מהגר אקלים בכאן דיגיטל.
מה זה? וואו! שמע ישראל! אוקיי, מתחיל לרדת גשם. יש רוח. אנחנו בקיץ או שזה חורף? אני רואה שמש, אבל גם יורד גשם. אוי, אוי, המים עולים. אנחנו עכשיו בערך בדצמבר, 2045, וזאת סערת חורף אופיינית שתהיה לפחות פעם בשנה. כמו שאנחנו מכירים את ההוריקנים בעולם, גם בים התיכון יתחילו סערות שהן יהיו הרבה הרבה יותר חמורות, שפשוט יציפו חלקים מהעיר שלנו. מה, זה נראה רע. כמו איזה סרט אפוקליפסי, אבל הבעיה של סרט אפוקליפסי הזה עלול להיות החיים שלנו. זה אני והבן שלי, פלג. אני מת עליו. וכמו כל הורה, אני רק רוצה לדאוג שיהיו לו חיים טובים. ובגלל זה, מאז שהוא נולד, אני בחרדות. לאיזה עולם לעזאזל הבאנו אותו? ב-20 שנה הקרובות ישראל צפויה להיות חמה יותר, יבשה יותר, צפופה יותר, ועם יותר אסונות טבע, אירועי מזג אוויר קיצוני, הצפות ושיטפונות. וזה עוד מבלי לדבר על התחזיות הפסימיות. אז איך ישראל מתכוננת לחיים שמשתנים לנו מול העיניים בגלל משבר האקלים? מה אמורים לעשות? מה עושים בפועל? והאם לא מאוחר מדי ועדיף פשוט לברוח? הקורונה זה כלום, לעומת מה שיכול לקרות בשינוי האקלים. אנחנו מצפים ליותר גלי חום, יותר ארוכים, אוקיי? יותר עוצמתיים, באזור הקיץ והאביב באזור שלנו, ולעומת זאת בחורף אנחנו מצפים לפחות גשם, אבל כשהגשם יורד בזמנים קצרים ובעוצמות גבוהות. בגדול, אפשר לחלק את ישראל לשלושה אזורים שכל אחד מהם יושפע אחרת משינויי האקלים. מישור החוף, השפלה והעמקים, הרי המרכז והצפון, והמדבריות שלנו, הנגב ומדבר יהודה. נתחיל מלדבר על גלי חום. הם יקו הכי חזק במישור החוף. השילוב של טמפרטורה גבוהה יותר יחד עם לחות גבוהה יותר, ייצרו באזורים האלה עומסי חום ארוכים יותר ועוצמתיים יותר שיהיו מסכני חיים. בני אדם, הרי איך אנחנו מתקררים? אנחנו מתקררים מזה שאנחנו מזיעים. אבל אם האוויר הוא מאוד מאוד לח, והטמפרטורה היא מאוד מאוד גבוהה, אנחנו כבר לא יכולים לקרר את עצמנו בסיטואציה. זה אומר שאם היום היה לנו סגר מקורונה, יכול להיות שיהיה לנו סגרים מגלי חום. גלי החום יקו גם בערי המרכז והצפון, אבל מראש המקומות האלה קרירים יותר, ועם הרבה פחות לחות מאזורי מישור החוף, השפלה והעמקים. אז כן, בערים יהיה פשוט הרבה יותר נסבל. יש מחקר מפורסם שבדק תחנות שונות בעולם, והראה שלמשל האקלים של ירושלים בממוצע הוא אקלים אולי הטוב ביותר בעולם. אז אולי אני בכל זאת גר במקום הנכון, אולי. במדבר יהודה והנגב יהיה חם אפילו יותר מאשר היום. ולמרות שבחלק מהיישובים המדבריים שגרת החיים כבר מאורגנת סביב אקלים חם, זה ממש לא בהכרח נכון לערים השונות בנגב, שבהן גרים למעשה רוב אנשי המדבר. טוב, סיימנו עם גלי החום, נעבור לגשם. קפצתי למעבדה במכון לתפקודי מוח באיכילוב, שמחזיקה במכונת זמן שלוקחת אותנו למסע אל עבר העתיד האקלימי שלנו. אנחנו הולכים להעביר אותך לפורמט דיגיטלי, מה שיעשה את החוויה ב-VR לפי 2 ריאליסטית, כי זה ממש יהיה אתה. אבטר שלי יהיה יחף, כאילו. הוא יהיה עם גרביים. להיות בסופה עם גרביים. וואו. אני בנמל. ה-VR יש לו את היכולת באמת לגרום לך לחוש שזה קורה לך ושצריך לעשות משהו עכשיו. ובעצם אנחנו יוצרים פה מעין חדר אקלים שמדמה את האקלים העתידי. וואנה, זה מיינדפאק. רגע, אתה אומר 2045 הולכים להיות הוריקנים ים תיכוניים, זה מה שאתה אומר לי? נכון, אנחנו נראה שערות הרבה הרבה יותר חזקות, זה תהיה סכנת חיים, זה נזק שאי אפשר בכלל לתאר אותו מבחינת הנזק הכלכלי. משבר האקלים מביא איתו אירועי גשם קצרים ועצימים מאוד. במישור החוף הולך לחטוף מזה הכי חזק. פה אזור הכי מיושב בישראל, שזה אומר מלא אספלט ובטון שדרכם הגשם לא יכול לחלחל לאדמה, וכשאין ניקוז נורמלי, זה אומר בעיה חמורה של הצפות. ועד אמצע המאה
אירועי הגשם הקיצוני צפויים לעלות ב-15-20%. אבל למרות אירועי הגשם הקיצוני, יגיעו גם בצורות. כלומר, תהיה ירידה משמעותית בכמות הגשם הכוללת ברחבי הארץ. התופעות האלה צפויות להיות. האם זה יקרה ב-2040 או יקרה 2022, זו שאלה אחרת. אבל אנחנו צופים בעשורים הקרובים שזה יקרה. משבר האקלים לוקח את כל האירועי מזג אוויר שהיו עד עכשיו, פשוט מרים אותם למעלה. אז הקיץ הזה שהיה הקיץ הכי חם בהיסטוריה, ב-2021, זה בעצם הקיץ הכי קריר של השנים הבאות. אוקיי, אז למדתי היום שכדי להימנע כמה שאפשר מהשיטפונות, ההצפות וגלי החום שמביא את המשבר האקלים, כדאי לי לעבור לגור במקום גבוה. אבל עזבו שנייה את קרן, אלון ופלג. זה הרי לא סיפור של משפחה אחת, וגם לא של עיר אחת או שתיים. זה סיפור של כל המדינה. מה זה כל המדינה? סיפור של כל העולם. וצריך פה פתרון מערכתי. איפה זה אבל? איפה אולם שילנסקי? או, אולי הם יודעים. יש מפגש, אפשר לקרוא לזה הקראה של דוח מבקר המדינה, על ערכות ישראל לשינוי האקלים, ובוא נשמע אם אנחנו ערוכים או לא. אני סבתי מהבטחות ומהצהרות ומהחלטות שלא מקיימים, ושמענו פה קודם לכן שישראל לא עומדת בהבטחות הלא שאפתניות שהיא עצמה לקחה על עצמה במסגרת הסכם פריז. זה עוד קין גדול שצרוב על מצחנו. רגע, הוא הולך לך. לא, לא, בא, מביאים אותו אליי, זה אנרגיה. שלום. מה המצב? בסדר גמור. אני אלון גם. גם. אני רציתי לשאול, לבן שלי קוראים פלג, אשתי קוראים קרן, ואנחנו כל הזמן חושבים איפה לעזאזל אנחנו נחיה. יותר גלי חום, יותר הצפות, יותר זה. מה קורה? מה יהיה? באמת יהיה חם, ונצטרך למצוא דרכים להסתגל. ובקיץ נצא אפילו עוד פחות. אבל אני מאמין שאפשר לייצב את האקלים. זה רק עניין של הרצון פוליטי. קודם כל, לשים איזה משאבים. התוכנית החדשה של הממשלה פרסמו 100 צעדים למשבר האקלים. סך הכל זה בא מקום טוב, עם תחליף לשינויים בהרגלי ההרגלים האישיים ולמדיניות. שבעצם מתיישרת עם אירופה. אז אתה אומר שחייב חוק אקלים. חוק חייב. אקלים הוא חובה. עצור הכל, עצור הכל, עצור הכל. סדר בבלגן. הבחור שאני מדבר איתו זה חבר הכנסת אלון טל. הוא מהקואליציה והוא לגמרי בעדה, וגם בעד להילחם במשבר האקלים. בגלל זה הוא רוצה חוק. החוק הזה פשוט נותן לממשלה כלים אפקטיביים כדי שנוכל לעשות שני דברים. אחד זה להסתגל לשינויי האקלים שכבר קיימים ורק הולכים ומחריפים, ודבר שני זה לצמצם את פליטות הפחמן של ישראל. כדי ששינויי האקלים האלה לא יהיו עוד יותר גרועים. החוק הזה הוא ממש ממש לטובת כל מי שחי פה. אני מאמין שתוך שנה, עוד שנתיים, אנחנו נהיה עם חוק אקלים ונראה סוף סוף התקדמות אמיתית. כי עד עכשיו יש לנו בעיקר דיבורים, וכפי שמבקר המדינה ציין ובצדק, אנחנו ראינו עלייה בפליטות גזי חממה ולא ירידה. כמה מידע ליום אחד, אני כבר מבולבל. אם אנחנו עוברים, לאן אנחנו עוברים, וגם בתכלס, בלי קשר לאיפה אנחנו נחיה, להבין בכל זאת איך הופכים את החיים בישראל לטובים יותר. משבר האקלים, כמו כל משבר, הוא גם הזדמנות. יש כאלה שאומרים שבזכות הקפה המצלצלת שהוא נותן לנו, ואם נפעל מהר מספיק, איכות החיים שלנו יכולה אפילו להשתפר. בפרקים הבאים, נבדוק ביחד איך עושים את זה. יאללה, תומר, תשחרר אותי. עד כאן משחקי הכיס לשבוע זה, אבל לפני סיום משהו אישי. התוכנית הזו היא התוכנית האחרונה של משחקי הכיס שאני מגיש. לפני שנתיים יצרנו את משחקי הכיס כי רצינו לעשות תוכנית כלכלית כמו שאנחנו חשבנו שתוכנית כלכלית צריכה להיות. כזו שמדברת על כלכלה. כי אנחנו מאמינים שכלכלה היא החיים עצמם. אבל תוכנית שעושה את זה במילים של בני אדם. עכשיו, לעשות תוכנית כלכלית בטלוויזיה זה אתגר. הרבה פעמים הנושאים עצמם מסובכים מאוד, או שהם דורשים מהצופות והצופים להכיר את הפרקים הקודמים, או שפשוט אין שום דרך לצלם אותם. ניסיתם פעם לצלם פנסיה? זה לא כל כך טריוויאלי. אחרי שנתיים שמשחקי הכיס באוויר, אני גאה לומר שהצלחנו. זה עדיין מאתגר, זה עדיין לא פשוט, אבל אני חושב שהצלחנו להמציא ולמצוא שפה כלכלית בטלוויזיה, כזו שלא תמצאו במקומות אחרים. אחרי שנתיים הרגשתי שהגיע הזמן שלי לקחת קצת הפסקה מזה. אז זה מה שאני עושה, ולכן זו התוכנית האחרונה שלי.
ליאל קייזר, שותפתי לבניית ולהגשת משחקי הכיס מהיום הראשון, תוביל את התוכנית הזו מעכשיו, כך שאתם בידיים נאמנות וטובות. אני אמשיך לחפש סיפורים כלכליים מעניינים ולספר אותם פשוט בדרכים אחרות, אולי חלקם יגיעו אפילו למשחקי הכיס. את התוכנית לא יצרתי ולא עשיתי לבד. יש המון אנשים מאחורי הקלעים שעובדים קשה יום-יום בשביל שהתוכנית הזו תהיה על הצד הטוב ביותר. אני חייב תודה גדולה למוטי, לאביגיל, לעדן, לעדיאל, לאור, ליובל ולגלית שליוו אותי ברוב התקופה הזו, ובמיוחד, סליחה, לעורכת התוכנית שירלי, שהשקיעה ומשקיעה בה מעבר לכל אחד אחר. כל אלה ועוד רבים אחרים נמצאים מאחורי הקלעים, אז אתם לא רואים אותם, אבל דעו שבלעדיהם משחקי הכיס לא הייתה מה שהיא. וחוץ מזה, רציתי להגיד תודה רבה לכם ולכן. בשנתיים אלה שחלפו, קיבלתי מכם המון תגובות, רעיונות, מחמאות וגם ביקורת. דיברתם איתי בפייסבוק, בטוויטר, ברחוב. אז תודה רבה על זה, זה לגמרי לא מובן מאליו בעיניי, שבחרתם לצפות בתוכנית כלכלית ולהגיד לי מה חשבתם. אז בפעם האחרונה, תודה רבה שבחרתם לצפות במשחקי הכיס. אני שאול אמסטרדמסקי, שיהיה לכם חג שמח ומוצלח. מיד אחרינו, מהצד השני עם גיא זוהר, אפשר צפייה מענה.